צהריים טובים. קודם כל תודה רבה לכל מי שנשאר איתנו כאן. שמי חנן, סמנכ"ל לקוחות ומנהל החטיבה הטכנולוגית בקוד ואליו. התבקשתי לארח פאנל נכבד כזה. האמת שלא התבקשתי, זאת הדרך היחידה שאני לא אדבר, שאני אדבר פה שאני אנחה אותו. התעקשת. כן, התעקשו. סך הכל, אני מאוד שמח, זאת שנה חמישית כבר שיש את הפאנל הזה, שנה יש לנו שני חידושים, יש לנו את גברת פז דוידוביץ', מנכ"לית משותפת במנקי-טק, חברה שנרכשה על ידי קוד ואליו, ואת תמיר דרשר, מפיוניר, שאנחנו גידלנו אותו בקוד ואליו, אז היום עוד מגוון של דעות, הכנו כל מיני שאלות ורעיונות לדבר עליהן, אבל כדי שיהיה לנו מאוד מעניין, אנחנו תלויים בשאלות שלכם. אז מבחינתנו, וזה מבחינתנו, אנחנו נציג לאנשים, כל אחד יציג את עצמו, ואז המיקרופון עובר לכם, יש לנו פה את נערת המיקרופון. אפשר טיפה להוריד את האור שאליי בבקשה? שתוכל לראות את הקהל. כן, אור על הקהל. הקהל הוא הכוכב בפאנל. או! הנה. איפה הייתם כל חיי? סתם, לא? אז שוב, היה לנו שיחה מקדימה, אמרנו באילו אמצעי איום נגרום לכם לשאול שאלות, אנחנו מעדיפים בלי איומים, סך הכל יש פה איזה 70 שנות ניסיון על הבמה, וזה רק אני, כן? נכון? אז בואו נתחיל קודם כל, נציג את זה, פז בבקשה. היי, שומעים? כן. שומעים. טוב, נעים מאוד, היי, אני פז דוידוביץ', מייסדת שותפה, מנכ"לית שותפה של חברת מנקי-טק, אצלנו בחברה שקיימת כבר 12 שנים, אז אני גם תורמת חנן ל-70 שנה ניסיון פה. יש, קודם כל אני אגיד אנשים, נראה לי אנחנו נכנסים לעידן, ואחרי כל ההרצאות היום ששמענו חשוב להגיד אחלה אנשים אנושיים ומקסימים ומוכשרים. יש אצלנו מנהלי פרויקטים ומנהלי מערכות פיתוח ומתכנתים וארכיטקטים ואנשי פרודקט ומנהלי מוצר ובעצם כל מה שצריך כדי ללוות את הלקוחות שלנו בתהליכי עבודה על מוצרים הטכנולוגיים שלהם. אנחנו עושים ייעוץ וליווי ותכנון ואפיון וממש הנדזון של פיתוח מלא של מערכות מורכבות. יצא לנו להתעסק בעשור האחרון באמת במנעד מאוד רחב של עולמות תוכן וסטק טכנולוגי מאוד מאוד רחב. אני אתן איזשהו דיסקליימר קטן, כי מנכ"לית החברה, אני, בהכשרתי, אני לא מתכנתת, אני מאמינה שיש פה בטח בקהל, ובטח ובטח פה לצידי, אנשים שמבינים הרבה יותר ממני ב-AI. אני כן מתעסקת בעבודה עם היזמים ועם הנהלי הלקוחות שלנו, שבעצם מגיעים אלינו עם איזשהו חלום, עם איזשהו צורך אסטרטגי, עם איזשהו רצון להרים מוצר, ובין היתר התפקיד שלי הוא לדאוג שאנחנו בונים תהליך שיצליח להגשים להם את החזון הזה, בעלות רלוונטית ועם תוצאה טובה, ומתוקף זה אנחנו גם כל הזמן מחויבים להכיר את הטכנולוגיות החדשות ולאן העולם הולך. בהכשרתי ובמקורותיי אני בכלל בוגרת החוג לקולנוע, שם אני הכרתי גם את עודד השותף שלי שהגיע לשם אחרי 6 שנים בממרם, ושם התחלנו ליצור ביחד סרטים, ומשם המשכנו ליצור ביחד אפליקציות, ואני מאוד מאוד מאמינה בעבודת צוות ובמקצועיות של כל אחד מהצוות כדי לעבוד ביחד ולהגשים חלומות. אז אני מקווה שאני אתן איזושהי נקודת מבט קצת יותר מלמעלה, שלא תתקילו אותי בשאלות יותר מדי ספציפיות על AI. בשביל זה את כאן. על קולנוע אולי. על קולנוע בטוח אתם תשמעו. לא, כי הביאו אותי על תקן הפרצוף היפה, אותך הביאו בשביל הפרודקט. אנחנו בסינמה סיטי, אז קולנוע זה בנושא השיעור. לי יש מדונה, אז אני אעביר את זה אליך בינתיים. היי חברים, מציג את עצמי בפעם השלישית היום, אני תומר קרסיק, מוביל תחום ארכיטקטורה בקוד ואליו. כיף לראות אתכם. שלום לכולם, תמיר דרשר, דירקטור אוף ארכיטקצ'ר בחברת פיוניר, חברת פינטק, אחת הגדולות בעולם, מספקת תשתיות להעברת כספים קרוס בורדר. במקביל אני גם מרצה להנדסת תוכנה במרכז האקדמי רופין, מייקרוסופט MVP עד השנה, בעברי הייתי בקוד ואליו, שמח להיות פה. אהלן, אמיר צוקר, CTO של קוד ואליו, ארכיטקט תוכנה בכיר, כ-25 שנות ניסיון בתעשייה, אז גם אני מוסיף. זהו. אני ניר דובוביצקי, ארכיטקט תוכנה, יועץ בכיר ואחראי על תחום בקאנד בקוד ואליו, ו...
ומוסיף גם, כן, גם איזה 30 שנים של ניסיון בתעשייה. בספר. בספר לאחרונה, כן? כן, בספר לאחרונה, אותו, כולם... תקראו אותו, תשנו טוב בלילה. הוצאת מיינינג, C-Sharp Concurrency, כולם ללכת לקנות, תראו לה, זה, תראו לה מוציא לאור שהיה שווה שאני אהיה בכנס. אחלה. אני מציע, בכל זאת, יש פה שאלה שרוצים להתחיל מהקהל, בטעות, או, הנה. ענק. מי? ניר. אין קשר ואף אחד אף פעם לא אמר לי משהו כזה ממש, אפילו לא פעם אחת כל יום אמרו לי את זה. טוב, דעתי אפשר לסגור את הפאנל, לא יהיה שאלה יותר טובה מזו היום. אבל בכל זאת, אם אין עוד שאלות, ניסיון שני, מישהו? בבקשה. רגע, רגע, נערה את המיקרופון. עד לשם אני לא אגיד. אוקיי. שומעים אותו. למה בלהליף? טוב, תנו לי לחזור על השאלה. בהרצאה הקודמת, אני אמרתי שהיום AI לא יכול להחליף מהנדסי תוכנה, אבל מה עוד, בשביל הצעירים שבינינו, מה עוד 10-15 שנה? ואני אתחיל? כן, בבקשה. אני לא יודע מה יהיה עוד 15 שנה. היום, לדעתי, אנחנו לא קרובים לטכנולוגיה הזאת היום, אבל בעשורים הקרובים יהיו קפיצות טכנולוגיות, אני לא יודע איך הם ייראו ולא יודע מה תהיה התוצאה שלהם. כן, בקונספט מן הסתם אף אחד מאיתנו לא יכול באמת לצפות את העתיד, אבל אין ספק שדברים השתנו, אוקיי? במלאכה, באיך שאנחנו עושים דברים, במה שאנחנו נוגעים מבחינה טכנולוגית, בהנדזון, על מה שאנחנו אחראים, מבחינת גם אקאונטביליטי, אם דיברנו על כל סביב הבעיות של AI, אם יש בעיה, איזשהו בג, האם זה המפתח, האם זה החברה, האם זה הליגל, נושאים שעוד צריך לפתור. אז כן, יהיה שינוי, מן הסתם. איך זה יתבטא בדיוק? כמובן... אפשר כמובן לחלום ולנסות ככה לחשוב על זה, אבל זה יכול ללך בכמה כיוונים מן הסתם. אבל הרעיון הוא שעדיין יצטרכו מפתחי תוכנה, פשוט זה לא יהיה בדיוק אותו פלייבר של מפתח תוכנה. עכשיו, אני חושב שמי שעכשיו עובר את התהליך המהפכה, יהיה לו כן יתרון, אז דווקא אם השאלה היא, האם כדאי לי להישאר, האם יש לי איזשהו עתיד סופן ככה בפרופשן כרגע, מבחינתי כן. כי יהיה צריך עדיין את האקספרטיז כדי לבנות את הדברים, לנטר אותם, לדאוג לכל האפקטיביות וזה שידרשו גם כניסה לדיטלס. עכשיו איך זה מתחבר עם הג'וניור החדש והפאת לקדימה וכדומה? זה כמובן העתיד ירקום והחליט עבורנו. אבל לא הייתי מחליף עבודה כרגע. עוד לא. אם זאת השאלה. אני רוצה לעזור לך שנייה ברשותך, ואני אחדד לפאנל. השאלה, אבל אני אקח את מה שאמיר אמר. האם המפתח יהיה מפתח אחר? היום כשכל אחד מאיתנו אומר, אני רוצה להשתפר ולהתקדם. אנחנו יודעים, אני עושה עכשיו קורס, למדתי Node.js, עושה Advanced Node.js. מה היום כל מפתח או מנהל שנמצא פה, שהוא חושב איך הוא מחדד את ארגז הכלים שלו לטובת העתיד, לא עוד 15 שנים, 3-4 שנים, מה הוא הולך ללמוד? אנגלית, דקדוק אנגלי, פרומפטינג, פייתון מתקדם. בבקשה. אפשר להתחיל? אז עדיין במומנטום של השאלה הקודמת ולחבר את זה לשאלה הזאת. אז קודם כל, השאלה הכללית לגבי תחום הנדסת התוכנה, אין ספק שהוא לא הולך להיעלם, הוא כן הולך להשתנות.
אבל כן, וכן עמדתי להגיד שבאמת דעתי מה שנכון לומר ברמת האינדיבידואל, כי מעניין אותנו בסופו של עניין מה אנחנו רוצים לעשות היום, ואיך אנחנו דואגים לעבודה שלנו מחר. אז כמו שאתם במיינסטרים של העבודה הרגילה, יש לכם איזשהו אופק בקריירה שלכם, למשל אתם רוצים לבחור, אם אתם הולכים למסלול של קידום מקצועי, להיות מפתח בכיר, להיות ארכיטקט, להיות מוביל טכנולוגי, סקרם מאסטר, או שאתם הולכים לקידום ניהולי, מעניין אתכם לנהל יחידות תוכנה יותר גדולות, או אופרציות יותר גדולות. כך גם פה, יהיו כאלה שמאוד מעניין אותם הפרטים של עולם הג'נרטיב AI, והם יצללו לתוך הביץ והבייץ, הם אלה שידעו אולי לעשות טיונינג יותר נכון, הם אלה שיקראו להם כשיהיה בעיה באלגוריתמיקה מאחורי זה, בתוצרים, איך לשפצר עכשיו את כל המערכות, הם יעזרו בהליכים הטכניים יותר של ההטמעה. אלה שנשארים בהיי-לבל בהקשר הזה, אני כן חושב, וכשדיברתי על זה קודם, קראתי גם לאנשי הביזנס והפרודקט, להכיר מלמעלה ולדעת לפחות לשאול את השאלות הנכונות ולהוביל את התהליכים הנכונים, וזה בסופו של יום הופך להיות עוד כלי בארגז הכלים, אמנם כלי משמעותי, אבל בסופו של יום עדיין כלי שמצריך בקרה אנושית, דבר שאני חוזר ומדגיש. אז אני לא רוצה לחזור על הדברים, אני מסכים עם כל מה שנאמר, אני כן חושב שאותם יסודות של הנדסת תוכנה שאנחנו מכירים, שמלווים אותנו עם השנים, הם עדיין נשארו, ועדיין צריך את הידע ואת היכולת לחבר את החלקים השונים ביחד. זאת אומרת שעדיין אני חושב שיש הרבה מקום גם למהנדסי תוכנה, ארכיטקטים, כמובן שנוצרו עוד מקצועות ויהיה צורך להיכנס לכל מיני תחומים, זאת אומרת אני כן חושב שידרש יותר ידע בלהבין את היסודות האלה של דאטה ודאטה סייאנס, ומתי אתה רוצה לעשות קלסיפיקציה, רגרסיה, איך אתה עושה לזה אבלואציה, איך אתה עוטף את כל הדבר הזה במנגנוני הגנה, גארדריילס ודברים מהסוג הזה. יש פה ידע שצריך לרכוש אותו, ואני כן חושב שיהיו דברים שיותרו. כן? זאת אומרת, אני כן חושב שיהיו דברים מסוימים, פינות מסוימות, שכבר לא נראה את המפתחים מתעסקים בהם, לכאורה זה ייעלם, אבל יהיה משהו אחר. זאת אומרת, יהיה מקום שפתאום ייווצר שוק חדש, מפתחים מסוג אחר. ואני כן חושב שמה שיקרה זה שדברים לכאורה שלא היינו נותנים לג'וניורס, פתאום כן ניתן אותם לג'וניורס, כי יש את הבקרות מסביב, ובעצם אנחנו כן נקבל עלייה מסוימת בכוח פיתוח. היום כולם מחפשים סיניורים, ואין מספיק סיניורים, כן? יחד עם הדברים האלה, וצריך יותר כוח פיתוח, אז אנשים פחות מנוסים, פחות ידע, כן ייכנסו עם הכלים האלה שיתנו להם את ההדרכה, את המעטפת, בדומה למה שראינו בבוקר, כן, שהחוויה של ללמוד את המקצוע פשוט תשתנה, ויהיה יותר קל לסמוך על התוצר הזה. זה ההשקפה שלי למה שיקרה. אז אני לא מבין, אתה אומר שאת המפתחים הבאים, אנחנו נלך לחפש בחוג לקולנוע באמת, בקפטריה בגלמן? אולי פז תוכל להמליץ על מקומות לקולנוע, או טרנטינו פה. דיסלמר, שנייה, הסבירו לי בחנה לפאנל, שכנראה שרוב האנשים לא ידעו, שגלמן זאת הקפטריה של מדעי החברה. מדעי הרוח. מדעי הרוח, גם אני שכחתי. במידה מסוימת, אני חושב שזה דומה למה שאנחנו ראינו עם כלים כמו אקסל, או כל מיני כלים אחרים שנותנים אוטומציה. אנשים מתחילים להשתמש בזה כקומודיטי, ובלי ידע מוקדם. דברים שלפני כמה שנים היית צריך איזשהו אוריינטציה טכנית וידע כדי להשתמש בהם, הופכים להיות לחיי היום-יום. אז במידה מסוימת גם זה. יש דברים שאולי עדיין נשארו בעולם הזה של אופרציה ידנית, אותם call centers ודברים כאלה, אבל הם יוכלו להשתמש בכל מיני יכולות מהסוג הזה כדי לעשות אוטומציה, ריוויו למסמכים, פילטור למיילים ודברים מהסוג הזה, שהם דומים למה שאנחנו היינו עושים כמפתחים כדי לייעל את האנטרפרייז אפליקיישנס. אז במידה מסוימת כולם יהיו סוג של מפתחים פשוט בלבל אחר. תודה. אני חושבת שאנחנו נמצאים באמת מאוד בתחילתו של עידן חדש, וקצת כמו שאנחנו הקמנו את מנגיטק, אני חושבת שאפילו עוד לא היה לי סמארטפון, ובאמת תהיתי, מה אני צריכה את הדבר הזה? כאילו, מה אני צריכה, מה אני אחפש שם כל... באמת, לוקח רגע זמן להבין קפיצות משמעותיות, ועם כל ההתקדמות שהייתה, וה-AI זה לא איזה buzzword חדש, וברור לנו שאנחנו כבר כן נכנסנו למהפכה הזאת, אבל עדיין קשה לדעת מה יהיה בהמשך. אני לא חושבת ש...
ואולי אני טועה, אבל אני לא חושבת שאי פעם הטכנולוגיה תוכל להחליף יצירתיות אנושית, או היא תוכל להחליף את הוויז'ן ואת המיינד של... אני רואה בזה יותר איזשהו כלי. ואני חושבת שכל מתכנת וכל מעצב וכל מי שלוקח חלק בתוך צוות העבודה שעובד על מוצר טכנולוגי הוא סוג של יוצר, שהאחריות שלו היא להכיר את סט הכלים שעומדים בפניו כדי לאפשר ליצירה להיות טובה יותר ולהיות עדכנית. בראשית ימי הקולנוע הבטחתי, ואני לא אכזב על אנקדוטת מקולנוע, ממש בתחילת הדרך, וזה גם לא היה כזה מזמן, סוף 1800, תחילת 1900, צילמו סרטים. המצלמות היו מצלמות ענקיות, אי אפשר היה להזיז אותם יותר מדי, היו מעמידים מצלמה בדרך כלל בחוץ, והאורך של כל שוט היה כאורך הגליל של הסרט, זה בדרך כלל היה סרטים כאלה של דקה. העמידו מצלמה, נתנו לה לרוץ, דקה, צילמו, רכבת נכנסת לתחנה, כולם, וואו, איזה פירוף. יצא צוות צילום בראשית ימי הקולנוע לצלם, סרט בחוץ, הגיעו הבמה, הצלם, השחקנים, יושב הבמה, מסתכל, אומר, אני רוצה לצלם לא פה, רוצה לצלם בצד השני של הנהר. אני כבר אסיים ואתם תבינו את הפואנטה. לקחו את כל הצוות, את כל הציוד, שמו את המצלמה הענקית על איזושהי רפסודה, והעבירו אותה לצד השני של הנהר, שהיא תוכל לצלם איפה שהבמה היא רוצה. רק מה לא שמו לב, שהמצלמה, בזמן שהיא הייתה על אותה רפסודה, היא צילמה, היא רצה. הגיע הצלם כדי לעבור על החומרים אחרי הצילומים, מסתכל על החומרים, והוא פתאום קולט שוט זז. עד אז היה שוט סטטי, והוא כאילו, וואו, אומייגאד, מה קורה פה? שוט זז, כאילו זה מטורף. עוד אחד, כאילו, לא, של תומר, קרסיק, יותר אפקט. אפקטים. והוא בא לבמה ואומר, תקשיב, אני עליתי פה על משהו, תן לי שנייה, אני רוצה לחבר את המצלמה לגלגלים, אני יכול לעשות איתה דברים, בוא תראה מה אפשר לעשות. מסתכל לבמה ואומר, וואו, כל הדבר הזה מאפשר לי ליצור אחרת. הדבר הזה שינה את פני הקולנוע כפי שהוא היה מוכר עד לאותה נקודה, וממש על אותו משקל אני מרגישה שהאחריות של כל מתכנת שנמצא בצוות, להיות סקרן, לגלות את החדשנות שקיימת, אנחנו נמצאים בפני תקופה שהחידושים הם אינסופיים. אני בהחלט מצפה מכל מי שאצלי בצוות ומאוד נהנית לעבוד עם אנשים שבאים למצוא את הגילויים האלה, שרוצים לייצר את החדשנות והם בעצם מאפשרים ליזמים, למנהלים, להבין מה העולם שהם בכלל מתאפשר להם ליצור בו. אז אני לא חושבת שהטכנולוגיה החדשה תייתר מתכנתים, נהפוך, אני חושבת שיותר ויותר יידרשו אנשים יצירתיים. בהחלט הכלים שיהיה לרשותנו הם כלים חדשים, וזה ידרוש יכולות של, אני חושבת, סקרנות, חדוות הגילוי, אומץ, וגם באיזשהו מקום היכולת לדלבר את זה במילים. כאילו, כנראה שאם עד היום זה באמת היה עבודה אני מול מחשב, כן, נדרש קצת יותר היכולת תקשור של המהפכה הזו לאנשים למעלה, למנהלי המוצר, לכלל הצוות, כדי באמת לערב גם את האנשים הלא טכנולוגיים במה שקורה, ושהם יהיו מחוברים לדבר הזה. אני חושב שזה, בעוד שזה נותן, אני אגיד רק משפט ואתן לך, אני רוצה להצביע על משהו כאילו זווית אחרת של הסיפור, בעוד שזה כן נותן גיוון רחב יותר של מקצועות, אפרופו למצוא את המפתחים הבאים בתעשיית ה... כרמית, מנהלת האתג'ר שלנו כבר בדרך לאוניברסיטה, לחוג קולנוע, כן. מעולה. אז כן, יהיה מקצועות חדשים שיווצרו, כמו בכל אחת מהמהפכות הטכנולוגיות שדיברנו עליהן, שאפשרו מתודולוגיות חדשות, אבל אני כן חושב שזה מהווה פה איזשהו חסם ראשוני, שצריך לתת עליו את הדעת, כי עומדים בפנינו בקהל, יושבים אנשים, כנראה שהם לא יומיים בתעשייה, אבל יש עוד אנשים שעכשיו מתדפקים על דתות התעשייה, וכרגע אפילו במצב שניר תיאר, המצב שבו מודלים מתפקדים כמו ג'וניור ממוצע, זה עדיין מגביר, מעלה את רף הכניסה עבורם, ותתרש פה יצירתיות של שוק, גם שוק מחפשי העבודה, להמציא את עצמו, כדי שלא נייצר מצב ש... אנחנו מנצחים את ה... זאת אומרת, ניצחנו בקרב, אבל הפסדנו במלחמה. כן, אז גם אני מעוניין להתייחס עוד לשאלה. אחד, שתיים? כן. אז ככה, בהתייחס גם להרצאה שלך, ניר, שבאמת כרגע הכלים, הם לא... אם אני מבקש בפרומט, תעשה לי משחק סנייק, אז התוצאות כרגע לא טובות. אין ספק. האם עוד 15-20 שנה זה ישתפר? כמובן, אבל זה לא הטכניקה שהולכת להיות האינטראקציה שהולכת להיות עם LLMs והמודלים. זה לחשוב שהוא ייתן תמונה מושלמת לצרכים העסקיים והפונקציונליים והמוצריים שלנו, מי תיצור לי משחק סנייק,
זה לא יקרה. יש פה, עכשיו, אם היינו הולכים כמובן עם הכלים שיש היום, אז כמובן היינו צריכים לתת אולי איזושהי הנחיות יותר מפורשות מבחינת פרומפטינג, להיכנס למולטיפייס ועוד אינטראקציות, אולי לשלב אייג'נטס, אולי גם לעשות משהו שהוא ישלב איזשהו back and forth. לדוגמה, אני יכול להגיד למודל או סט של מודלים, בוא תשאל אותי עכשיו מה הדרישות, בוא תגיד לי מה look and feel, בוא תציע לי אופציות, אני אבחר. יש פה אינטראקציה, אוקיי? אפשר להשתמש בבלק בוקס LLMs, לאמן מודלים שמותאמים ספציפית למשימה מסוימת, תחת דאטה שהוא אמור להיות in quality. אפשר לנסות, אוקיי? אפשר לקחת את זה הלאה, ועוד 15-20 שנה אין ספק שזה יהיה במקום אחר. אז כן, זה ילווה אותנו בתהליך כולו, ויהיה ניתן לעשות דברים מתקדמים. אם ניקח למשל את המהפכה של הקלאוד, כן, שכל המנד סרוויסס, שבאמת הרבה מהפיתוח נהיה עכשיו לגו ואינטגרציה, שזה נכון, זה כן הביא שינוי, ואנחנו יכולים להשיג הרבה יותר באמצעות המנד סרוויסס האלה, מאשר לפתח את הכל בדו איט יורסלף עם אקספרטיז של כמה חבר'ה מאוד מאוד חזקים שצריך לחפש אותם בפינצטה. אז כן, אז כן זה יכול להזכיר את זה, אבל אותו לגו, אותה אינטגרציה, לא מנעה את הצורך במומחיות של פיתוח תוכנה. ההפך, סביב כל ה-non-functional, ברגע שעכשיו אתה משתמש ב-managed services, מחבר דברים, נכנס לעולמות של distributed systems, זה מכניס הרבה מורכבות. עכשיו, גם בעניין הזה של מה שאנחנו קוראים לו Team AI, שאני אולי אשתמש בכמה מודלים, בכמה אינטראקציות, בכמה agents, בדברים כאלה, ואחד יהיה chaining ו-input, output וכדומה, אני אצטרך לבדוק מה עובד טוב, אני צריך לעשות את הטיונינג, אני צריך לדאוג ל-reliability, consistency וכל הדברים האלו, זה יהיה. זה חלק מפיתוח תוכנה. פשוט האקוסיסטם קצת ישתנה, והאינטראקציה שלנו מול אותו אקוסיסטם. גם כמובן, צריך לזכור באיזה עולם אנחנו חיים ואיך נראית התעשייה שלנו, ובאמת יכול להיות שעוד 10-20, לא יודע כמה שנים, זה ייראה אחרת לגמרי. היום צריך לאבד מידע, אז כותבים לולה עם שני איפים. יש סיכוי לא רע שעוד 20 שנה על אותו דבר, אז יצטרכו דאטה סיינטיסט שיאמן מודל שישתמש בו פרומפט אנג'יניר כדי לייצור את הקוד של הלולה עם שני איפים. זה גם אופציה. אמיר, סליחה. משהו כמו דווין אגב, אבל רק לא פייק. אני אקח את מה שאמיר, אני יעלה עוד דרגה, ואני אקח את מה שאמיר דיבר בנושא הענן. אנחנו דיברנו לא מעט אצלנו על המפתח העתידי. אפרופו, לאו דווקא בקונספטים של AI, אלא בכלל, האתגרים סביב הענן, שירותים מנוהלים. אנחנו, אחת השיחות והמסקנות הייתה שלנו, שהיום מפתח בקאנד, צריכות להיות לו איזה יכולות, הבנות ויכולות דאב-אופסיות. האם עכשיו, מעוד שנה, שנתיים, 10 שנים, מפתח בקאנד צריך להיות יכולות דאטה, דאטה אנג'יניריה, שזה בלי זה הוא לא יכול להיות מפתח שלם? וואחת שאלה הבאת. אוקיי. Backend 1.0 versus backend 2.0. שאלה מעניינת. אז בתשובה קצרה, backend easier to stay, מבחינת backend engineer. יכול להיות ש כל הסלט הזה של ה-Backend Engineer, Data Engineer, Platform Engineer, יכול להיות שעוד פעם, גבולות הגזרה קצת יטושטשו, כי עוד פעם אנחנו עובד עם יותר אקוסיסטם, יותר Managed Platforms, יותר Lego וכדומה. יכול להיות שזה יהפוך להיות ספקטרום, כמו ג'נדר. אז כן, אני Backend, אני Data, אני Platform. אני עד, המפתח, עד צד. אז עכשיו, זה האמת היא מתחבר לי עם מה שקורה בתעשייה כבר המון שנים. כלומר, גם אצלנו בקוד ואלו כחברת מומחים, מה זה Backend Engineer? Backend Engineer זה לא מישהו שמפתח פונקציה ב-Node.js או ב-C-Sharp או ב-Java שרץ בבקאנד. זה מישהו שמסוגל לקחת requirements, לתרגם את זה לטכניקל. כמובן שיש מנעד של ג'וניור לסיניור, כן? אבל זה מישהו שכן יכול לקחת דברים מרמת
ה-functional specifications, כן לתרגם לטכניקל, עם כמובן עזרה שאולי של ארכיטקט, אבל back-end engineer הוא גם סוג של ארכיטקט מבחינתנו. זה אנחנו, מה שאנחנו קוראים לזה, זה all around, אוקיי? זה יכולות של all around. back-end engineer צריך להבין היבטים של דאטה, במיוחד של היום, במיוחד בתקופה של היום. צריך להבין דאטאבייסים, טרנזקציות, צריך להבין consistency, isolation levels, צריך לדעת פתרון, לעשות solution level architecture, צריך לדעת לבדוק את הדברים, למדוד את הדברים. היכולות האלה הן transferable, בסדר? אז עכשיו השאלה היא מה בסקופ של כל אחד מאיתנו, כל backend בכל מקום עבודה, מקבל קצת צבע, flavor קצת שונה. עכשיו זה מאוד תלוי באמת במניפסטיישן הספציפי, אבל באופן כללי, אם אתם שם, כן, תנסו להרחיב את היריעה שלכם, וכן להפוך להיות יותר all around, ומהבחינה הזו, זה לגמרי רלוונטי לעתיד עדיין, גם בלגו החדש ובעולם החדש. אני חושב שיש פה יותר, שיש פה משהו יותר, זאת אומרת, כמובן שאני מזדהה עם האמירה לגבי ה-DNA שאנחנו מאמינים בו, וה-all around והרוחביות הזו, אבל אני לא חושב שזה one size fits all. זאת אומרת, יש פה, אני מניח, כמספר האנשים שיש פה, יש מספר תרבויות ארגוניות ודעות וגם מטרות בתחום הקריירה הספציפי. ואם אני, חנן, אם אני ממשיך את האנלוגיה למהפכת הענן שאמרת, או אפילו מהפכה יותר פשוטה, מרגע שהקליינטים שלנו נהיו הרבה יותר מתוחכמים, ופיתוח הפרונט-אנד הפך להיות משהו הרבה יותר משוכלל, ולמובייל, ומערכות ווב, וסינגל פייג' אפליקיישן, וכל הדברים האלה. האם כולם הפכו להיות פול סטאקים? ודאי שלא. יהיה אנשים שהתמחו בפרונט-אנד, אנשים שעדיין כל מה שהם עושים זה בק-אנד ולא מוכנים לגעת בשורת HTML וב-CSS. אנשים, האם ממהפכת הענן כולם עכשיו סולושן ארכיטקס בענן? גם לא. בסדר? אז שוב אני אומר, יש פה את המקום, קודם כל זה תלוי בעדפה האישית שלכם. זאת אומרת, אתם יכולים להישאר בנישה שלכם, ואני לא אומר את זה באופן שלילי. התעשייה זקוקה לאנשים מומחים באופן ורטיקלי ואנכי באזור מסוים. הם יידרשו, הם בדרך כלל יהיו האנשים שאני אתקשר אליהם כשאני נתקע בנקודה הזאת ואני צריך את המומחיות הזאת. אם זה מה שאתם מחפשים, אחלה, סבבה, תמשיכו עם הקטע שעושה לכם טוב. אם מה שאתם מחפשים זה להישאר עם האצבע על הדופק, כן, אני תומך בנושא הזה של all around, אבל להגיד שזה באופן גורף אנחנו צריכים לעשות את זה, זה תלוי לא רק, ופה אני עולה עוד קומה, לא תלוי רק בעדפה שלנו, תלוי גם בתרבות הארגונית שבה אנחנו חיים. אנחנו עובדים מול לקוחות שעבורם, זאת אומרת שאין בכלל DevOps, סתם אם נחזור לדוגמת הענן. אין בכלל DevOps, המפתחי הבקאנד הם אלה שעושים את ה-DevOps. אנחנו עובדים עם לקוחות שאין בכלל טסטים, המפתחים עושים את ה-QA, ידני ואוטומטי. בסדר, אנחנו נניח שנעבוד עם חבר'ה שעושים בעצמם את ה-GenAI, ויהיה כאלה שאצלם זה מקצוע בפני עצמם, ויהיה יועצים שזה כל תפקידם בעולם. אז אני כן אבל אקח את זה אולי לאקסטרים. אני כן חושב שיהיה פה איזשהו shift left ויותר דברים שהם היו מחוץ לסקופ של מפתח, ואולי היו אצל data engineer או data scientist. חלק מזה כן יהיה חלק מהשפה שלפחות כל מפתח צריך להכיר. ושתיים, אני, שוב, זה ספקולציה, אני כן חושב שאנחנו נראה יותר היבטים של פונקציות סמנטיות. אני לא כותב את הקוד, אלא אני באמת מתאר את הפעולה ומשלב את זה כחלק מהפיתוח שלי. בעיקר אני חושב במקומות שמתעסקים עם דברים אינטרדיסציפלינריים, כמו עבודה עם איזה שהם מודלים פיזיקליים, אתה מקבל מאותו פיזיקאי, לא משנה אם זה תעשייה של סמיקונדקטור או תעשייה שמתעסקת בתחומים מדעיים אחרים, אתה מקבל איזשהו ספק של אוסף של נוסחאות ואתה צריך לממש את זה. אני חושב שזה דברים שפתאום הכלים האלה, שאתה רק נותן להם את בעצם את אותו תיאור של מה אמור לקרות ולא איך אני הולך לממש את זה, זה יהיה חלק מהארסנל של מפתחים. יתחילו לכתוב יותר פונקציות כאלה, מה שגם לדעתי ישפר את ה-time to market לכל מיני פרויקטים POC'ים כאלה, כי כן, אני אומר שאת החלקים, את אותם מבנה בניין שאני רוצה שיהיו, נותן למערכת לממש את זה מאחורה, ואולי הטיונינג שאני צריך לעשות לזה, ככל שאני מתקדם לפרודקשן, זה כבר תהיה העבודה יותר שאותו מהנדס צריך באמת באמת להשקיע בה. אבל נקודת הפתיחה תהיה ממשהו כזה. אז אולי אני אקח מה שאמרת, יחד עם ההרצאה של ניר, אולי בכלל הזמן היום לנושא GenAI ולכל מיני quick wins הוא בכלל דווקא ב-MVP או POC, שם אנחנו נראה את ההבדלים הגדולים? אני
אני חושב שעכשיו זה השלב שארגונים מסתכלים על זה ויותר מכניסים את זה כי זה בז מאשר כי הערך ללקוח הוא באמת אמיתי, כי זה השלב, כן? כי עוד לא יודעים בדיוק איך לעבוד עם הדבר הזה. אני כן חושב שבשלב ראשון נראה את זה יותר במערכות פנים ארגוניות, ככלים לזרז תהליכים פנימיים, כי ברגע שאני לא חושף את זה לעולם החיצון, ליביליטי מסוים יורד ממני, ואז יהיה אולי איזשהו דור חדש של דברים. אבל לגבי MVP, POC ודברים כאלה, כן, זה הבאז, אז אנחנו רואים את הדברים האלה, קל להגיע למוצרים שהם אולי לא ב-90%, כן? הם ב-60%, וזה good enough ל-POC. להגיע ל-100%, כאילו, לפחות לפי כל הפרסומים, זה עבודה מאוד מאוד ארוכה וקשה. לא יודע מתי הפער הזה יצטמצם. כן, דבר ראשון, אגב, אם יש עוד שאלות מהקהל, תרימו את היד. כן, זהו, אצלי זה תמיד שאלה קצרה, תשובה ארוכה, אז תרגישו חופשי, אוי, אני כבר יש שאלות, אז רק אני אתן לאמיר ולפז, ואז נעבור לעוד שאלות. אוקיי? בסדר, והנושא באמת של POC, פרוטוטייפינג, זה באמת אחד הקנדידטים היותר רלוונטיים לעידן היום של ה-GNAI? בנושא הזה בדיוק אנחנו מדברים על זה בהרצאה הבאה, אז תישארו באולם אחרי הפאנל. במקרה הכינות מראש. אז זה באמת אחד הדברים באמת שעכשיו, כי אפשר לרוץ עם קוד שהוא לא פרודקשן. אז עכשיו העניין הוא באמת, השאלה מה רמת ה-POC והפרוטוטייפ ברמת החדשנות, כן? דברים שהם באמת ground breaking ו-was never seen, האם LLM, כי זה לא תמציא לי שיר, זה בוא תשבור את גבולות גזרה של what's out there, ואז מהבחינה הזו, מאוד חשוב כמובן, כפי שאמרנו, מבחינת כל קריטריוני הבחירה, הדאטה סט וכל הדברים האלה, שיכולים להשפיע באמת על הרלוונטיות באמת לרמת ה-POC, אבל זה כבר, עוד פעם, זה תלוי במקרה הספציפי. פל. רק מילה אחת בהקשר של ה-POC ו-MVP, אני חושבת שא' כן, אין ספק ששם יש כוח מאוד גדול ויתרון מאוד גדול ליזמים בתחילת הדרך שרוצים לעשות ולידציה מהירה במינימום תקציב ולהוכיח איזושהי יכולת, יש אפשרות היום להשתמש בכלים שלא מאוד דורשים להגיע לטכנולוגיה מאוד מתקדמת, כל עוד לא מדובר באמת באיזשהם מיזמים ששמים בפרונט איזושהי טכנולוגיה מאוד, שזה קור המיזם, יש את קבוצת סטארט-אפ פור סטארט-אפ, אם מישהו מכיר, איזושהי קהילה כזאת של יזמים, באמת בחודשיים האחרונים, כל יום שני וחמישי, מתפרסם שם איזה פוסט, זהו, לא צריך יותר לגייס כספים, לגייס צוות, לעשות אפיון, להשקיע נדדה ולהיכנס לתהליכי פיתוח ארוכים, כל אחד יכול בחודש להוציא מיזם ולעשות ולידציות, ויש על זה באמת דיונים מפה עד הודעה חדשה, ואני חושבת שיש בזה באמת, יש בזה הרבה מן האמת, דווקא, אבל אני חושבת שבהקשר של MVP'ים ו-POC'ים, הרבה פעמים העניין הוא לא ה-execution של הפרודקט עצמו. הרבה פעמים זה גם המוצרים הנלווים שלהוציא מאוד מהר איזשהו דף נחיתה, ולהוציא מאוד מהר איזשהו כלי שיאפשר לי לרכז את הדאטה מסביב, ושם דווקא כן יש היום כלים יחסית ברמה מתקדמת, שמאוד מקלים על לייצר אותם, אם פעם היה צריך מתכנת להרים דף נחיתה, בטח שהיום אנחנו כבר לא שם. וגם בכלל השלב של היזמים, או למי ש... תוהה בכלל, אז כל הכלים שמאפשרים לנו, ראינו את זה גם בהרצאה הראשונה היום, לעשות מחקר שוק, לאסוף נתונים, ליחדד את הרעיון, להחליט מה בכלל שלבי הדרך, אז זה בכלל לא קשור לאקסקיושן עצמו של המוצר, אלא לכל העבודה מסביב על MVP, ושם בוודאי שהיום יזמים, אני עבדנו עם יזמים לפני 10 שנים, ויזמים שמגיעים אלינו היום, המון פעמים אני מוצאת את עצמי היום אומרת, דודס, תקשיבו, חבל על הכסף שלכם, אני לא אפתח לכם את זה, אתם כאילו יכולים לשבת שנייה בבית ולעשות עם העניין הוא פה MVP, בואו באמת נלך על המינימום, תעשו את זה שנייה, תבדקו, נראה כי טוב, נבין מה הלאה. אז כן, היום יש כלים לעולמות ה-MVP ו-POC שבהחלט נותנים ערך ויכולים מאוד להקל על התהליכים האלה. תודה רבה. הנה, בבקשה. שרי. רגע, רגע, תן לה לרוץ קצת, שתעבוד קצת, היא לא עבדה כל השבוע. תודה. השאלה שלי היא, לגבי אחד המכשולים שיש היום כל השימוש של GenAI, זה Data Privacy. דאטה ארגוני, להוציא אותו החוצה, לתת אותו למודל לרוץ אפילו, לדאוג שהמודל לא ילמד מדאטה ארגוני, ובכלל שדאטה זה לא יזלוג. מה אתם יכולים להרחיב בנושא?
השאלה לא מוזמנת. אני אתחיל בלהגיד משפט בנושא הזה. קודם כל, זה שאמרנו שאנחנו בונים פתרון ג'ן AI, אף אחד לא אמר שהפתרון הזה מתארח בענן, אז יש פה איזו קפיצה לוגית. קודם כל, במקרים מסוימים, אנחנו יכולים, לא תמיד נמליץ את זה, אנחנו יכולים לעשות מודל שמתארח אצלנו. גם אם אנחנו לוקחים מודל צד שלישי, open source, לוקחים, מערכים אותו אצלנו, מאמנים אותו, fine-tune, כמו שלמדנו קודם, במידה וצריך, או לאמן מאפס, גם את הפרי-טריין, גם את זה אנחנו יכולים לעשות אצלכם בארגון, מה זה אנחנו? אפשר לעשות אצלכם בארגון, וכל זה בלי שנגענו בכלל בסכנה כלשהי, כי הכל נשאר ברשת הפנימית, אז זה ככה, יש הרכב. עכשיו, גם כשעובדים בענן, לכל, כשאתם משלמים על זה, אתם יכולים לשלם גם על פרייבסי. זאת אומרת, לדוגמה, אם אתם לוקחים את שירותי OpenAI דרך ChatGPT, אז ל-OpenAI מותר להשתמש בדאטה שלכם. אם אתם משתמשים באותם שירותי OpenAI דרך Azure, אז אתם משלמים יותר, אבל תחת המסמכים של Azure, אסור להם להשתמש בדאטה שלכם. אותו דבר כל שאר החברות. המוצרי end user בדרך כלל מרשים לעצמם להשתמש בדאטה, בגלל שהם יודעים שתשתמשו בזה, כל עוד זה זול או חינם, תשתמשו בזה גם בלי להתחשב בפרייבסי. אבל כל השירותי API, אז יש התייחסות לנושא הזה של פרייבסי, ונגיד, כמו שאמרתי, אם משתמשים בשירותי OpenAI דרך Azure, אז תמיד אתם מקבלים את ההגנה הזאת. יש שירותים שאתם צריכים לשלם על זה אקסטרה, אבל חשוב מאוד, זה נושא חשוב מאוד, חשוב להתחשב בזה, חשוב לקרוא את כל המסמכים, אני יודע שהם ארוכים ומשעממים, כי קראתי אותם, אבל זו הדרך. כן, אני רק אוסיף שבאמת, אז באמת צריך לקרוא, לראות באיזה שירותים משתמשים, בין אם זה אגב באמת מודל אופן סורסי, בין אם זה משהו שהוא קומוני, פאבליקי וכדום, וקלוס סורס וכן הלאה. אפשר לקחת את זה לכל מיני הוסטינג טירס, וצריך לבדוק את זה. זה לא תמיד yes or no, כלומר יש טירים שונים לפעמים, שיכולים להשפיע על המחיר ויש להם היבט של פרייבסי, אז באמת צריך להיכנס לדיטלס כפי שניר אומר, ויש כן פתרונות שאפשר להשיג, ג'ן AI עם פרייבסי, מובטח ברמת הניירות, אז כן, זה אפשרי. תמיר, אתה רוצה להוסיף עוד משהו? ונעבור של הבא, תמיר יכול להתייענן. אני לא בטוח אם התכוונת רק לנושא הזה של המידע שאני כארגון מזין לא מגיע לארגון אחר, או עצם זה שהמידע, כאשר מישהו מתשל אותו, לא יחשוף מידע שהוא עליי, עדיין סגור אצלי במודל שלי, אבל נחשף החוצה בצורה שלא רציתי. אז פה זה גם כנושא שהוא בפיתוח, התחילו לצוץ כל מיני חבילות או כל מיני פילטורים כאלה, נגיד יש חבילה של גארדריילס שגם כן יצא, בתוך הכלים של OpenAI או בתוך Azure AI, יש לך יכולת להוסיף את המעין פילטורים, הגנות כאלה, ובמידה מסוימת זה כמו שהיית מחבר ישירות לדאטאבייס את הגרף QL שלך או OData, והיית נותן לכל אחד לתשל ו... אתה לא היית עושה את זה, היית שם איזה שכבת הגנה, אוטוריזציה, יכול להיות שהמידע עצמו היה צריך לעשות pre-processing כדי לעשות אנונימיזציה לדברים מסוימים, וזה בדיוק הביטוי לזה שעדיין נדרש איזשהו גוף פיתוח, מהנדסים שיעבדו, יעשו את השכבות הנכונות, כי זה לא פשוט לחשוף את המודל ישירות, אם אתה צריך לעבור עוד איזשהו פייפליין לפני שזה יוצא החוצה. רגע, בואו נתקדם, עוד שאלות שיש פה? אני רק אוסיף עוד דבר קטן. באמת, בנושא הפרייבסי שבאמת העלית תמיר עכשיו גם כן לתמונה, שזה גם כן מאוד יכול להיות רלוונטי, באמת לא ברור אם זה, אם הייתה את הכוונה או לא, אבל באמת במובן הזה, אם גם נתייחס באמת לדברים שדיברנו ככה במהלך היום, אז באמת יש תהליכים אוטומטיים שיכולים לעזור סביב זה. כמובן מה שאנחנו מקבלים כשכבות הגנה מהמודלים והשירות, ואנחנו יכולים גם לשלב עוד תהליכים שעושים וריפיקציה לדברים האלה כחלק מ-chaining ועוד אינטראקציות, אולי איזשהו סוג של self-reflection שאנחנו שואלים, משתמשים במודל גם to question its own responses ולעשות אופטימיזציה, אבלואציה ומודיפיקציה עד שמגיעים לתשובה הסופית, פותרים AI עם עוד AI. תודה. שאלה הבאה בבקשה, כאן.
גבתי. אין בה. לא, תעשה משהו. אז אלן, רציתי לשאול דווקא על העתיד של ה-LLM, ולא על של העתיד של המפתח. יניב הבוקר דיבר בפרזנטציה שלו על זה שג'ן AI זה אירוע משבש עבור הרבה חברות, הוא נתן את גוגל כדוגמה. אני אלך לדוגמאות קצת יותר קרובות לליבנו, נגיד סטאק אוברפלור, שעד לא מזמן היה התנך שלנו, הפך להיות די לא רלוונטי עבור חלקנו, רובנו, והסיבה שהג'ן AI הוא כל כך מוצלח, הוא דווקא האימון והלימוד שמבוסס על תכנים שאנחנו הכנסנו. מה יקרה ביום שאחרי שפלטפורמות כמו סטאק אוברפלור כבר לא יהיו שם לאמן אותו בעוד כמה שנים, האם האיכות של הכלי ג'נרטיב AI תישאר כמו שהיא היום, תהיה יותר טובה, מאיפה הוא ידע לצרוך את הדלטה של הנתונים שכבר לא תהיה זמינה כמו היום? אני חושב שיש כל מיני אתרים, מקורות מידע ש... חלקם אולי ייעלמו, זה כמו שפעם היה פורומים של תפוז, היום כבר לא רואים את זה, כן? בסדר, דברים כל הזמן משתנים. אני כן חושב... מה? זה כבר לא שם? זה כבר לא. זהו, אתמול גלשתי שם. וסגרו את ICQ, כן? אז... אבל אני חושב שמאגרי מידע מסוימים, כמו מאגרים אקדמיים, זה דברים שעדיין ימשיכו. עדיין יהיה היווצרות של תוכן, אני חושב שאנשים עדיין ימשיכו לכתוב גם... תוכן כמו ספרות ושירה ודברים כאלה, כי אנשים רוצים את זה ואוהבים את זה, כן? לא רק בגלל שהם היו חייבים. אז מקורות מסוימים עדיין יהיו. כן, כנראה יהיה הרבה יותר קונטנט שמיוצר על ידי מכונה, כן? ואני מאמין שיהיו דברים, נגיד, אני לא חושב שלא נראה יותר טיק טוק, כי תמיד אנשים ירצו לעשות שטויות ולצלם את זה. ואני חושב שפשוט יהיה שוני מסוים, כי אני לא אצטרך באמת תשובה ממישהו אחר על איך לעשות משהו באופן טכני, כי הכלי כבר ידע להבין את זה, אבל להגיע לדור הבא של הטכנולוגיה, להגיע לדור הבא של הישגים, אני חושב שזה עדיין יהיה יד אדם, ומזה זה ילמד, ותמיד ימצאו איזה משהו אחר כדי לפצות על מה שפתאום נהיה לא הכרחי. אולי במקום לחפש את הקטע קוד שעושה א' ב' ג', לחפש את הפרומפט שעושה א' ב' ג', סטאק אוברפלור, גרסת 2.0. אמיר עוד, ונעבור של הבא. אז טוב, דבר ראשון, לחזות את העתיד, לעיסת מסטיק וכל הדברים האלה, אבל באמת, אין ספק שג'ן AI יביא דיסרפשן, אוקיי? וזה באמת ישנה את איך אנחנו עושים דברים בכל המובנים בחיינו. אז כן, כפי שתמיר אמר, דברים ייעלמו, דברים ישתנו. סטאק אוברפלו, לדוגמה, דווקא יכול להפוך להיות הדאטה. כבר מן הסתם עושים עליו קרולינג, לוקחים לכל הדאטה סטים של כל ה-LLMים, וכבר יש שמועות שסטאק אוברפלו מנסים לעצור את הדברים האלו, כי עוד פעם, יש, הם רוצים מונטיזציה שם לעשות סביב הדאטה שלהם, ויש שם דאטה איכותי, לא בשיעורי בית, אבל אולי בקומץ מתחת. אז מבחינת סטאק אוברפלו אולי זה יהיה נניח להסתכל על הכיוון הזה מבחינת הפרודקט שלהם. אז פה זה באמת אגב משהו שאנחנו כולנו צריכים לקחת בחברות שלנו ולראות, להבין בעצם מה זה אומר עבורנו, בסדר? מבחינת באמת, באמת להסתכל קדימה. זה מתחבר אגב גם אנחנו בקוד ואליו, אנחנו עושים סדנאות ואססמנט סביב נושאים כאלה, סביב דברים עסקיים, חדשנות, טרנספורמציה, לבחון את העתיד, לראות לאן רוצים להגיע ולרקום איזושהי תוכנית עסקית אסטרטגית. אז כן, זה משהו שאולי אנחנו צריכים לקחת אלינו. רגע, אתה רוצה קצר, בקצרה, ונעבור שאלה הבאה? אני לא אופטימי בנושא הזה. זה, כן, אתה לא אופטימי, נקודה. באופן כללי אני רואה שחורות ומוריד. לא, יש איזה, הדיסטרפשן הזה יפיל אתרי תוכן מסוימים, שאו שיסגרו או שיתחלפו באתרי תוכן שמג'ונרטים על ידי AI, וזה משהו שאנחנו כבר רואים, וזה משהו שכן פוגע במידע שזמין באינטרנט, גם לנו בתור בני אדם וגם לדור הבא של המודלים, ו-LLMים זה לגמרי תעשייה של אנשים שיורקים לבאר שמתוכה הם שותים, ובחלק מהמקרים דברים ישתנו וישרדו, וחלק מהמקרים דברים יקרסו ויעשו נזק אמיתי.
במשפט, אני רוצה להגיד, משפט אופטימי דווקא, שאני רוצה לקוות שהתעשייה שלנו מספיק חזקה, כי בדרך כלל אם בעיות באים פתרונות, ואז באות בעיות יותר קשות, במקרה הזה הפתרונות אולי יהיו גם כלים יותר טובים עבור המודלים עצמם, עבור האימון העצמי של המודלים, כדי לדעת להבחין בין איכויות שונות של דאטה סטס שהם צורכים בעצמם. זה באמת אחד האתגרים הגדולים באמת בסביב, נושא GNAI, ובאמת הקונצרן שאתה מעלה נראה מאוד רלוונטיים מבחינתי, אבל זה באמת, יש היום באמת קבוצות שעוסקות סביב הקונצרנים האלה, מעניין לראות לאן זה ילך, אבל למשל סביב כל הקונצרן שבאמת הקונטנט עצמו, הדאטה עצמו כבר הוא נהיה משהו שהוא AI generated, ואז זה גורם לפולושן, בייס וכל הדברים האלו באופן כללי, אז יש כל מיני מובמנט שבאים אולי להכניס איזשהו תקינה סביב זה, נניח כן לשמור איזשהו מטה דאטה, את היכולת אולי להבין מה AI generated, מה לא, כמובן שזה in the making. עכשיו הבא, בלוקצ'יין ו-LLM, נסגור עניין. אבל מספיק, יש עוד שאלות, כי אין לנו עוד הרבה זמן, בבקשה. סליחה, כן. תודה. אילי מסיקין אלפא, רציתי לשאול איך מתמודדים עם בעיות ליגל, בעיקר פוטנציאלית ב-PI, בכל הפגיעה בלייסנס וכאלה. אני לא עורך דין ואסור לי לדבר על דברים כאלה באופן מוקלט. אתה צריך עורך דין ולקרוא את כל התנאי שימוש. שנה הבאה יהיה לנו עורך דין בפאנל כבר. אז זה באמת מחבר אותנו אגב לפודקאסט שהיה באמת אצל טלי, אם שהייתה עם העורך דין. אז אני מניח שאף אחד מאיתנו באמת לא עורך דין פה בפאנל. זה אקספרטיז שהוא דרוש בעולמות ה-GNAI. הוא היה דרוש גם עד כה בנקודות מסוימות, אבל במיוחד ב-GNAI, שמחבר אותי אגב לאופס, AI and Ops, שבאמת תומר דיבר על זה ככה בקינאוט. קונצרן מאוד מאוד רלוונטי, ואנחנו נצטרך לשלב עריכת דין וליגל כחלק מתהליך הפיתוח והרקימה של בניית המערכת. עוד מישהו? עוד שאלה, בבקשה. למעט הדוגמה של MVP שתיארתם, יש לכם איזשהו דיונים שצברתם על כמה זאת שפר פרודקטיביות, שזה לא MVP? אתה מתכוון כמה כלי פיתוח AI מספרים פרודקטיביות של מפתחים, או כמה כלי AI שנכנס לפרודקשן מספר את הפרודקטיביות של איש המקצוע שהוא האנד יוזר? זה נושא שהוא מאוד מאוד שנוי במחלוקת, במיוחד בגלל שנורא קשה למדוד פרודקטיביות של מפתחים. כלי AI מאפשר לך ליצור קוד הרבה יותר מהר, אבל כמו שדיברתי בהרצאה שלי, הוא מאפשר ליצור קוד יותר מהר, הוא פוגע בריפקטורינג ובדיבאגינג ובתחזוקתיות של הקוד. אז האם היצירת קוד יותר מהר מתרגמת לפרודקטיביות לטווח הארוך? זה מאוד מאוד, עם המערכות של היום, אני מאמין שהתשובה היא חד משמעית לא, עם המערכות של מחר זה עדיין שנוי במחלוקת, וייקח שנים עד שנדע, בגלל שגם רק למדוד פרודקטיביות של מתכנת, זה נושא שהוא בור נחשים בפני עצמו. לגיטה בקופיילוט, יש סטטיסטיקה שהם פרסמו בעצמם. בסדר? אני... מחקר בטעם מצדני הסיגריות, האישון אינו מזיק, כן. כן, יפה, אז יש פה קטע של חתול ושמנת, אמת, אבל זו הסטטיסטיקה שיש לנו, כי אנחנו לא יכולים לבוא ולמדוד. זאת אומרת, כל אחד מאיתנו בפרספקטיבה שלו, בתוך הארגון שלו, יכול לבדוק במבחן התוצאה, מנהלים טכנולוגיים מבינינו, יודעים שזה דורש מהם הרבה יותר בקרה אנושית על הקוד, קוד ריוויוז, פול ריקווסט וכולי, אבל אם בכל זאת נסמוך על הסטטיסטיקה שכן יש לנו, הם דיווחו על עלייה של 10% בפרודקטיביות, בשימוש בגיטהאב קופיילוט. רגע, תמיר ואז פז, חבר'ה, אני אמנה. מספיק שליליות שם לנו היום, ניר. יש עוד הרצאה שלמה לדבר על דברים רעים. לא, שנייה, אבל אצלנו בארגון כן לקחנו את זה, והתחלנו סוג של פיילוט לפני כמה זמן, יחד עם מייקרוסופט,
עם מדדים יותר מדויקים. אין לי נתונים עדיין. נראה שיש איזשהו שיפור. הם יודעים, גם החבר'ה שאנחנו עובדים איתם במייקרוסופט של קופיילוט, יש להם את הכלים כדי למדוד בכל מיני שיטות, וזה כן עוזר, הרבה יותר עוזר כשנכנסים למשהו חדש מאשר שאתה כבר בקיא במשהו. כן, זה אולי העניין. אבל מה שאני מנסה להגיד, שכן התחילו כבר להוציא כל מיני פרמורקים, איך מודדים את הדבר הזה, צריך להתנסות, כל ארגון הוא כנראה קצת שונה, וגם מה שאתה רוצה שהכלי יעזור, האם זה רק בכתיבה של טסטים, האם זה באמת בלייצר קוד, כאילו תלוי גם בטכנולוגיה שאתה עובד. אני אעיד על עצמי שזה מאוד עוזר לי. רגע, תן לפז, בבקשה. לפז, בבקשה. אני אגיד שני משפטים. אוקיי, סליחה. אז כן, זה מאוד מסובך למדוד פרודקטיביטי של מפתחים. אממה, מה שכרגע באמת, יש כל מיני סוגים של הטמעת AI ושימוש בכלי AI, נלך כרגע למישור של שימוש בטולינג כעזר אישי, כסייע לכם, סייען, איזשהו סוג של דואט AI, כחלק מהתהליך שאתם עושים, עבודה שאתם עושים בעצמכם אל מול המחשב. כן, יש טסקים מסוימים שאתם עושים, שבהחלט תוכלו לעזר בכלי AI. אוקיי? האם זה יהיה מכפיל כוח עיקרי משמעותי שיקפיצו את המטריקות של הפיתוח, או יהפכו אתכם, או שזה יהיה קצת בשוליים? יכול להיות שזה יהיה יותר בשוליים, אבל אם אתם תדעו איך להשמיש את הכלי AI לטסקים שהיום שם זה זורח ועובד טוב, אתם כן תוכלו קצת לשפר כן את הפרודקטיביטי שלכם, כארכיטקט, כמפתח, כמוביל טכני, אז בדברים מסוימים לגמרי זה עוזר לי ומשפר את הפרודקטיביות ואת הזמן. אז אחרונה, ואז תהיה לנו שאלה אחרונה, כי זמננו מסתיים. אין לי עוד הרבה מה להוסיף, אני מאוד מסכימה. תוסיפי, אל תקשיבי לה. לא, אני לא רוצה לחזור יותר מדי. אין לנו גם מדדים ממש חד משמעיים של בדיקות שעשינו, וזה באמת נקודה מעניינת לבדוק. אני כן יודעת להגיד, וגם בפרויקטים היותר מורכבים אצלנו, שהם באמת פרויקטים של צוותים גדולים, ושדורשים הרבה מעבר לפיתוחים פשוטים של POC'ים כאלה ואחרים, אני בהחלט שומעת את החבר'ה אצלנו, את מחלקות הפיתוח, אומרים אמירות כמו, בונה, זה מטורף. כאילו, א', קודם כל, כל המפתחים יושבים כמעט עם איזשהו מסך צ'אט GPT פתוח לידם, ובהחלט יש אמירות של וואו, כאילו הייתי עושה את זה בשבוע, וזה לקח לי יום, ונכון, אני צריך לעבור, אני צריך לסדר, אני צריך, אבל בהחלט רואים ביום-יום באופן מאוד שיטתי, תהליכי פיתוח שחד משמעית, גם במצבנו היום מתייעלים, הופכים להיות פרודוקטיביים יותר, ואני מאמינה שזה רק ההתחלה. ואז, אבל דברים אחרים ימלאו את הזמן, אז אמרו לי שאין שאלה, יש עוד שאלה, משהו, מישהו? יופי. לא, פשוט כי אמרה לי שנגמרנו הזמן, אז קודם כל אני רוצה בבקשה לסיים שכל אחד מהאנשי, קודם כל תודה רבה לכם, לקהל. כפיים לקהל. כפיים לקהל. אני אשמח שכל אחד ייתן לנו משפט סיום, איך היה לו יום, מה הוא לוקח מהיום, ובכלל לקראת השנה החדשה. קודם כל, אני באמת רוצה להודות על על הזכות להיות פה לצדכם, ובכלל שיש לנו את היכולת להיות בתקופה כזאת פה, לדבר על טכנולוגיה, לדבר על חדשנות. אותי אישית זה ממש מרגש, ואני רוצה להודות לכל מי שמאפשר לדבר הזה לקרות, וזה ממש לא מובן מאליו. וזה רק מרגיש לי שזה שם עלינו באמת איזושהי אחריות לקחת את מה שאנחנו עושים עם חדווה, עם סקרנות, עם הנאה מהדרך, עם ליצור באמצעות הטכנולוגיה והחדשנות ואחד עם השני דברים טובים לעולם, להשתמש ביצירתיות שלנו ולנצל את המצב הזה שאנחנו נמצאים בו, כי באמת בכל החלפה כזאת של עידן וחוסר ודאות יש גם המון המון הזדמנויות. אז לקחת את זה בשתי ידיים. תודה רבה. שם את זה אצלך בינתיים. אז אני אענה לזה בשני כובעים שכל אחד מכם יושב פה. קודם כל ברמה האינדיבידואלית, אולי הדבר הכי חשוב, אמרתי את זה קודם ברמת הארגון, אבל אני אומר את זה פונה לכל אחד מכם באופן אינדיבידואלי, אל תיתנו לדברים לקרות עבורכם, אל תהיו ריאקטיביים ובטח שאל תהיו פסיביים, תנסו להיות פרואקטיביים בסיפור הזה. משהו קורה פה, הוא לא הולך להיעלם. תנסו לתכנן עבורכם מה המקום הנכון בשביל כל אחד מכם, ואיפה הוא רוצה למצוא את עצמו ביחס אליו, בטח ובטח של ללמוד לגבי הדבר הזה,
להיות בעניינים יהיה הדרך הכי טובה להתחיל את השלב הזה של קבלת ההחלטות. נעלה קומה לרמת הארגון. שוב ושוב, אני מזכיר לכם שדיברנו על האופס קודם בקינאוט, שמתי הכי גבוה את האופס. בסדר? לא לשכוח את הגורם של התקלות ולא לשכוח את חשיבות הבקרה האנושית. אתם מכניסים מכניסים כלים של Generative AI לתוך הארגון שלכם, מקסים, אני לא חושב שצריך לטמון את הראש בחול, אבל תזכרו לשים את הבקרה האנושית במקום המתאים. בהצלחה לכולם. תודה, תמיד. תמיד. תודה רבה על היום הזה, זה באמת היה מעניין. תודה אני לך. אני חושב שאולי היום הזה, יותר מהכל, הוא באמת מגביר את זה שאנחנו באמת בהתחלה של הדרך, דברים כל הזמן משתנים. אני חושב שצריך להוריד את הרמת הפאניקה שיש אצל אנשים ובארגונים שאנחנו מאחורי הגל, AI וכאלה. צריך להיכנס לתחום, צריך ללמוד, צריך להבין, ולראות איפה זה באמת נותן value, ולא רק בגלל שהבאז שם. דרך אגב, הפאניקה בשיווק ובמוצר מוצדקת, להמשיך עם זה. פיתוח, פחות. כן, אז באמת חבריי פה אמרו הרבה דברים טובים. אולי אני אגיד אותו הדבר, אבל בהיבט קצת שונה, זה באמת לשמור על גמישות מחשבתית. באמת אנחנו עוברים פה איזושהי מהפכה, טרנספורמציה ודברים קצת, הקרקע מתחתנו קצת רועדת. כפי שאמרנו, לא צריך להיכנס לפאניקה, באמת להתנסות, לא יחליף אותך AI, יחליף אותך מישהו שמשתמש ב-AI, אז באמת תתנסו, תיכנסו. אם אתם מובילי פיתוח, מובילים טכניים, תחשבו איך אתם יכולים להשמיש דברים לטובת הצוות. אם אתם רוצים לעשות גם קצת POCs בנושא, אתם יכולים גם לקרוא גם לנו, נעזור לכם. אז כן, גמישות מחשבתית. תודה, אמיר. טוב, לא השאירו לי מה להגיד אחרי כל זה. משהו אופטימי, תפתיע אותנו. כן. בסדר, אני ממליץ לכולם להתפטר ולעבור לגור ברפסודה באוקיינוס הפסיפי. יש נקודה ליד חופי ברזיל שיש הפרעות באטמוספירה ולוויינים לא עובדים שם, זה המקום להתחבא. טוב, תודה רבה. היי, אבל ברצינות. ככה זה היה פרומו להרצאה הבאה שלנו, כן. ברצינות, כמו כל טכנולוגיה, תנצלו את הטכנולוגיה, תכירו את הגבולות, ובהצלחה. טוב, תודה רבה. תודה.